בצער ובכאב רב, אנו מודיעים על פטירתה בטרם עת, של בתנו, אחותנו ואימנו, היקרה והאהובה מכל, אפרת אלי, האוס ז"ל. אהובת ליבנו, הדסה ניר, הלכה לעולמה בשיבה טובה, ההלוויה טיט. משפחת חממה מודיעים בצער רב על פטירתה בשיבה טובה של פלורה. בצער רב ובכאב אנו מודיעים על פטירתה שיקרת ליבנו ואהבת נפשנו מוק. אהוב ליבנו עם. אנו מודיעים בזאת ש... מודיעים בצע. נפרדים בץ.